יותר לקבוצה של שיכול לעבור. מה אתה מעריך את נקודות המפתח למשחק? לא שתי קיר. אוקיי, סורי מיסטר יואניס, זה אינטרוויו. אוקיי, תנק יו. זה היה מריו אנידיס, מאמן אריס סלוניקי, כועס מאוד עלינו על ביצוע הרעיונות. אנחנו ננוח כמעט מיד, נפסיק את הרעיונות. נראה שהוא קודם לא מרגיש שהוא הולך להפסיד. אוקיי, עוד מה שהוא מנסה לגרום פה במגרש, כי הוא בטוח שבצורת כדורסל טהור אין לו הרבה סיכוי, ואני מקווה שלא ייתנו לו לעשות את הפרובוקציות שהוא מתכנן לנו למשך הערב.